מאירת. טוב לכל עושיהם תהילתו, עומדת לעת, עומדת לעת. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. תורה, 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 אשר קידשנו במצוותה וציוונו על נטילת ידיים. בנים, בבקשה לעמוד. בנים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותה וציוונו על מצוות ציצית. בנות, בבקשה לעמוד. ברוך אדון עולם. אדון עולם אשר ברא, וטרם כל יציר מברא, ואת נעשה ואת זוכו, עדיין מלך שמו נקרא, ואחרת יכול דקו, לבדו ימלוך נורא, והוא היה, והוא עובד, והוא יהיה.
יגדל. יגדל אלוהים חי, ואיש הבך נמצא ואין עת אל מציאותו, אחד ואין יחיד כאיחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו. שמה? יד ימין? ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננת לבניך ודיברת בשבתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזותיך ובשעריך. בבקשה לעמוד. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל. כל הלילה הנימה נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה, עין לציון צופיה, עוד לא אבדה תקוותנו, התקוות בשנת 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים, להיות בירושלים.